50 שקל הבאתי לו, שטר של 150. אולי קרה משהו, אולי קרה משהו. אתה מעצבן אותי ככה, טוב? רגע, מה קרה? רגע, לכי מותק. למה זה לא יפה, זה לא לכי, לכי. אני רגע, אישה שלא לא, צריכים ככה שתלך, לקחת עזוב. ממני. לכי מותק, לכי. מה לכי? למה לכי? לכי. תן, לא בבקשה. ניתן. רגע, אבל נשמות. אבל מה קרה? לא מגיע לה, עכשיו אני ברוגז איתה. למה? אל תהיה ברוגז, לא ברוגז. אבל כשאת נכנס, תן לי משהו תפצה אותי. לא. מה זה לך? רגע, מה קרה מההתחלה? תגיד, פיני, לא ברוגז, לא ברוגז. נכנסתי, כן. תצחק, נו, זה לא לכי. אתה רואה? לא יפה. לכי. עזוב, אני... לא, זה לא יפה, אתה בסדר, מותק, רוצה לחפות על לכי. עצמך. לכי. רגע, פיני, בוא ניכנס פה לפשרה, פיני. קריטי. לכי מותק. לא. לכי, אי אפשר תן, לתת. תהיה לכי. גבר, תן. תן לה תיק. תן לה משהו ב100 שקל, פיני. מסכן, מבקשת מקפצן. שים את זה ביוטיוב, תרשום פיני. רגע, פיני, נו באמת, פיני. תן לה תיק, נראה לי היא מרימה לך את החנות. אתה לא רוצה? לכי מותק. אבל זה כסף שלי, מה זה? בסדר מותק, לכי, אסור לי לגוע בר, לכי, עזבי, לא נפל לך כלום. זה נפל לי! לא נפל. זה כסף של אבא שלי, שאני אמות אם אני משקרת, טוב? גם אני אמותי. טוב, למה אתה מחפה על עצמך? למה? למה? למה אתה בורח מהאמת? אני אגיד לך למה? למה? אני אגיד לך למה? למה? אני אגיד לך למה ותחי. אולי זה לקח, אולי זה. איך שאני... תראה לי בכיס, טוויטו, תראה לי. טוויטו. רגע. זה טוויטו. הנה, הוא מודה. מה מודה? אתה מצאת. כלום לא נפל, זה תהי בריאה, לכי. נפל לי וזה אתה, כן, זה פה זה הייתי. אולי במצרי המדינה שקנית אולי, תהי. באמת. עשה לי טובה, טוב, יש לי זיקה. אתה צוחק עליה, אתה אומר סתם. אתה אומר סתם אתה. אל תשגע אותי. טוויטו היה פה. אל תשגע אותי. טוויטו היה פה. בואי רגע. זה טוויטו. זה טוויטו. הנה, בואי.